חלק רביעי, עכשיו הוא רוכב על המדרכה. הוא התחיל די טוב, היה לו כמה נפילות בינתיים, עד שצילמתי את החלק 4 והעליתי את החלק הקודם. זה נראה לי יהיה החלק האחרון, ואז אתם תראו אותי רוכבת. כי אני הכי טובה. ניתאי, לא ליפול. פליז תראו את הסרטונים שלנו, אנחנו די מאוד אוהבים אתכם. יש לנו גם ערוץ שקוראים לו מיה ולקס, העלינו סרטון חדש שלי עושה סקי, כי לפני רגע היינו בסקי. יפה תתי, אני גם רוכבת, רק תדעו. טוב, אז ביי לכולם, ובחלק ראשון, ביוש.